שלום לכולם, חנוכה הולך, מתקרב ומגיע. היום אנחנו נעסוק בשיעור לשם שינוי לא בנושא הלכתי, אנחנו נעסוק בעיקר בנושא של מהות חג החנוכה. המהות של חג החנוכה, תכף אנחנו נראה מה המהות של החג. אז בואו נסתכל בעל הניסים. על הניסים זה תפילה שאנחנו מתפללים ומוסיפים בחנוכה ובפורים. אין יעלה ויבוא, יש על הניסים. אז התפילה מסתיימת בפורים. בפורים איך התפילה מסתיימת של על הניסים? ואתה ברחמך הרבים הפרת את עצתו של מי? פורים, אתם יודעים שעוד פורים. הפרצות של המן, יפה אבישי, וקלקלת את מחשבתו, והשבת לו גמולו בראשו, ותלו אותו ואת פניו על העץ. על הניסים מסתיים בעובדה. בעובדה שהמן נתלה על העץ. ככה על הניסים של פורים. איך על הניסים של חנוכה מסתיים? ולעמך ישראל עשית תשועה גדולה ופורקן כיום הזה, ואחר כן באו בניך את דביר ביתך, ופינו את היכליך, ותיארו את מקדשיך, והדליקו נרות בחצרות קודשך. נכון? ככה מסתיים? הלו, ככה מסתיים? לא, לא ככה מסתיים. עד כאן העובדה. והדליקו נרות בחצרות קודשך, עד כאן העובדה. בעיקרון, אם זה היה כמו פורים, זה היה צריך להסתיים כאן. אבל התפילה ממשיכה עוד משפט אחד, וקבעו 8 ימי חנוכה האלה להודות אולי לשמך הגדול. זאת אומרת, פתאום פה זה שונה מפורים. בפורים, על הניסים מסתיים בעובדה. בחנוכה, על הניסים לא מסתיים בעובדה, הרב דורון. מסתיים בקביעת היום, בפירוש של קביעת היום. זאת אומרת שיש הבדל מהותי בין ההזכרה של המאורע בין פורים לחנוכה. בפורים יש מצווה להזכיר את המאורע. בחנוכה, חנוכה כולו הפך להיות יום של תודה והודאה, של הלל. זה המהות של יום חג החנוכה. המהות שלו הפך להיות הודאה. בסדר? ככה כתוב בתפילת על הניסים. אז עכשיו, בעזרת השם, אנחנו נצא לדרך ללמוד את העניין הזה של ההודאה בחנוכה. למה חג החנוכה נקבע להודאה? זה נושא אחד שאנחנו צריכים ללמוד. ומה זה המושג של הודאה ועוד כמה דברים מתוקים לסיום בעזרת השם. אז המאמר שנלמד עכשיו בעזרת השם זה מאת הפחד יצחוק. רבי יצחק קוטנר, יש לו ספר שקוראים לו פחד יצחק, והוא מבאר את המהלך הקרוב שבעזרת השם אנחנו נלמד, זה מהספר שלו. אז בפרשת וישלח, לא מזמן היה פרשת וישלח שבוע שעבר, מתואר בפרשה המאבק בין שרו של עשיו ליעקב אבינו. נכון? זוכרים או לא זוכרים? הרב איתן זוכר? מה כתוב? יעקב העביר את המשפחה שלו את הנהר, את הנחל, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מי זה האיש הזה? הרב דורון, מי זה האיש הזה? שרו של עשיו. וירא כי לא יכול לו, הוא ראה שהוא לא הצליח, אז מה הוא נתן לו איזה מכה, ויגע בכף ירכו, ויתקע כף ירך יעקב ויאבקו עמו. אז הוא הצליח להכות את יעקב באיזושהי מכה. אחר כך המלאך מבקש מיעקב שישחרר אותו, ויאמר שלחני כי עלה השחר. הוא אומר, ויאמר לא אשלח אחד כי אם ברכתני, אני לא אשלח אותך עד אשר תברך אותי. מה זה אשר תברך אותי? עד אשר תודה לי על הברכות. הרי זה השר של עשיו, ויעקב גנב לעשיו את הברכות, הוא רוצה שהוא יודע לו על הברכות. ויאמר אליו, מה שמך? ויאמר יעקב. אז הוא אומר, לא יעקב יאמר שמך עוד, אלא עם ישראל, כי שרית עם אלוהים, עם אנשים ותוכל. בסדר? זה הסיפור, העובדה של מה שקרה בפרשת שבוע שעבר. זאת אומרת, היה מאבק בין שרו של עשיו ליעקב, ובסוף שרו של עשיו הודה ליעקב על הברכות, ועשה לו שינוי השם. מעכשיו לא קוראים לו יעקב, אלא קוראים לו ישראל. עד כאן ברור? בסדר? יופי, בואו נתקדם. הקטע הזה שלמדנו עכשיו, הסיפור הזה, הרמב"ן אומר שהסיפור הזה זה מעשה אבות סימן לבנים. מה זאת אומרת? מהסיפור הזה, פה בסיפור הזה, טמון כל ההמשך של עם ישראל, של המלחמות השמד שהיה לעם ישראל, המלחמות שרצו להכחיד את הדת של עם ישראל, פה בסיפור הזה טמון. בסדר? ככה הרמב"ן אומר. בעזרת השם, זה מה שאנחנו יכולים ללמוד. איך בסיפור הזה של ההיאבקות בין יעקב לשרו של עשיו, טמון כל ההיסטוריה של המלחמות של השמד. מעשה אבות סימן לבנים, איך זה טמון בדברים האלה. בסדר? נתחיל. אז ככה, יש 2 סוגי מלחמות. סוג מלחמה אחת זה בין המידות והדעות. מידות זה תאוות. אדם יש לו מידה כזאת, מידה כזאת, הוא רוצה דבר כזה. דעות זה שכל. גם אם יש לאדם תאווה, השכל אמור להתגבר על התאווה. דוגמה, אדם יש לו חשק עכשיו לאכול בייגלה. אוקיי, זה מצוין, זה המידות. אבל אם הוא יאכל בייגלה הוא ישמין ויהיה לו קולסטרול, זה הדעות. מי מנצח? מדי פעם המידות מנצחות, ואז הוא אוכל את הבייגלה.
מדי פעם הדעות מנצחות, כי הוא מבין שאם הוא יאכל את הבגלה, יהיה לו בעיה. זה מלחמה שהיא לא קשורה בהכרח לדת. זו מלחמה כללית, היא קיימת בכל מצב. בין בקשר לדת, בין שלא בקשר לדת, זה דבר הגיוני. אבל יש עוד מלחמה, מלחמה בין הקדושה לטומאה. מלחמה בין הקדושה לטומאה זה מלחמה שקיימת רק בעם ישראל, היא לא קיימת בטבע, זה לא דבר טבעי. המלחמה בין מידות לדעות זה מלחמה טבעית. אבל המלחמה שישנה בין הקדושה לטומאה, זה מלחמה שיש אותה רק בעם ישראל, בין הקדושה לטומאה. יופי. עכשיו, לפי זה אנחנו מבינים למה המאבק הזה בין שרו של עשיו ליעקב אבינו, זה המלחמה שמלמדת אותנו על השמד. למה? כי זו מלחמה לא טבעית. זה שר ירד מהשמיים להילחם עם עשיו. זה משהו לא טבעי. זה משהו לא טבעי שאתה יכול להגיד שזה מלחמה בין מידות לדעות. זה משהו שמימי. אז הדבר הזה, זה בעצם מלמד אותנו על כל ההמשכיות. עד כאן הקפה הראשונה. מתקדמים. אז עכשיו הבנו איך זה מעשה אבות סימן לבנים. זאת אומרת, יש לנו את הסיפור, את הסיטואציה של ההיאבקות בין שרו של יעקב, שרו של עשיו ליעקב. איך הסיטואציה הזאת מלמדת אותנו על ההמשך, על מלחמת שמד, בגלל שהסיטואציה הזאת זה דבר רוחני, זה ויכוח רוחני, והעניין של שמד זה עניין רוחני, לכן זה מלמד. אוקיי. עכשיו, מה היה ההמשך של הסיפור? שהוא הודה לו על הברכות וקרא לו ישראל. נכון? זה ההמשך של הסיפור? הודה לו על הברכות וקרא לו ישראל. איך הודעה על הברכות? וזה שהוא קרא לו ישראל מלמד אותנו על ההמשך. אז ככה. מה זה מלחמת שמד? ידוע שכשיש שעת השמד, מה זה שעת השמד? כשיש איזשהו מריבה עם עם ישראל שרוצים להשמיד שמד רוחני את עם ישראל, יש דין שיש מסירות נפש אפילו לרקתא דמסנא, אני אסביר. בעיקרון, כל גוי מגיע אליך ואומר, מרדכי, אם אתה לא עכשיו אומר לשון הרע, אני הורג אותך, מה תעשה? תגיד לשון הרע. אבל אם אתה לא עובד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אני הורג אותך, מה אתה עושה? אתה עושה מסירות נפש. זאת אומרת, על 3 עבירות חמורות עושים מסירות נפש, על כל שאר העבירות לא עושים מסירות נפש. זה בתקופות רגילות. יש זמן שנקרא שעת השמד. מה זה שעת השמד? זמן שאסור לעשות עבירות, אסור לעשות דברים בפרהסיה, רוצים להכחיד את כל האומה היהודית, רוצים לעשות שמד רוחני לעם ישראל, בזה תעשה מסירות נפש, אפילו על הרקתא דמסנא. מה זה הרקתא דמסנא? אז רש"י, זה גמרא בסנהדרין דף ע"ד, אז רש"י אומר, מה זה הרקתא דמסנא? שרוך הנעל, שאם דרך הנוכרים לקשור כך בדרך ישראל בעניין אחר, ויש עניין יהודי לקשור בדרך שהיהודי קושר את הנעל, תמסור את זה נפש. שמעתם? מסירות נפש על צורה לשרוך את הנעל. למה? מה פתאום בשעת השמד יש עניין למסור נפש, אה? מה אתם אומרים? הרב אסף, למה פתאום יש בשעת השמד עניין למסור נפש גם על צרוך? כי בשעת השמד יש לנו ויכוח על המהות, על כל המהות של היהדות, על כל הגוף העניין של המהות, של כל המהות של היהדות. לא עכשיו איזשהו משהו פרט, זה כל המהות כלולה של היהדות. אוקיי, אם ככה, כשיש עכשיו ויכוח על השרוך של הנעל, יש ויכוח על השרוך של הנעל, אז עכשיו יש פה ויכוח אם אני יקיים את היהדות או לא יקיים את היהדות. על דבר כזה תמסור נפש בשעת השמד. בסדר? ברור או לא ברור? בואו נתקדם. הגר"א מסביר באותו עניין את ברכות התורה. ברכות התורה כתוב, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הקדוש ברוך הוא עשה 2 דברים. הוא בחר בנו מכל העמים. קודם כל הוא בחר בנו, שנהיה העם שלו. דבר שני, נתן לנו את תורתו. רואי אתם איתי? בחר בנו מכל העמים. מתי הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים? באיזה תאריך בהיסטוריה? לפני מתן תורה, בבית ניסן. כשהקדוש ברוך הוא אמר, והייתם לי לעם סגולה, שזה היה לפני מתן תורה, הוא בחר בנו מכל העמים. הוא הפך אותנו להיות עם יהודי. הוא הפך אותנו להיות ילדים שלו. הוא עוד לא נתן את התורה. במתן תורה כמה ימים אחר כך, ו' סיוון, ז' סיוון, נתן לנו הקדוש ברוך הוא את התורה, ונתן לנו את תורתו. בסדר רבותיי? יש פה 2 בחינות. בחינה אחת, אשר בחר בנו מכל העמים, בחר בנו, הפך אותנו להיות ילדים שלו. דבר שני, נתן לנו תורתו. בחר בנו זה המהות שלנו, הפכנו להיות עם יהודי. נתן תורתו זה לקיים את המצוות. וזה הוויכוח, זה ההבדל שיש בין פורים לחנוכה. בפורים, הנושא היה קיום התורה בפועל. קיום התורה, זה לא היה המהות של היהדות. כתוב הרי שבפורים, ההדור קיבלו מאהבה, עם ישראל הלך וקיבל את התורה מאהבה. שוב, קיבל את המצוות מאהבה בשמחה. כי בהר סיני כפה עליהם הר כגיגית, אז זה כאילו היה בלי שמחה. במתן תורה, בפורים זה ההדור קיבלו מאהבה, אבל בחנוכה, הוויכוח היה לעקור את היהדות. גזרו על כל המצוות המהותיות, רצו לעקור את היהדות, היה שמד. הוויכוח היה על הבחר בנו מכל העמים. הוויכוח היה בחר בנו מכל העמים, זה בעצם היה גזירה של שמד. עד כאן ברור או לא ברור? כן או לא?
הוויכוח בין יעקב לעשיו, מה אמרנו? בין שרו של עשיו ליעקב אבינו, מה היה הוויכוח? ויכוח של שמד, כי זה היה משהו רוחני. ומה הוא אמר לו בסוף? הוא אמר לו, לא יעקב שמך ישראל, עם ישראל, כי ניצחת. מה ניצחת? אני מודה לך על הברכות. זאת אומרת, היה ניצחון רוחני ליעקב על עשיו. שרו של עשיו רצה להשמיד רוחנית את יעקב, ויעקב ניצח אותו, והוא הודה לו על הברכות. מכאן מוסבר איך זה מעשה אבות סימן לבנים, גם החלק השני. שקראו לו ישראל, למה? כי הניצחון של עם ישראל במלחמת השמד טמון במילה ישראל, כי ככה קראו לו ישראל. בואו נעשה סיכום של מה שדיברנו עד עכשיו. ראינו במאבק של יעקב ושרו של עשיו, היה מאבק. הסברנו את המאבק, ראינו שהרמב"ן אומר שהמאבק הזה זה סימן לכל מלחמות השמד. והסברנו למה המאבק הזה זה סימן למלחמות השמד, אז הסברנו את זה בשני חלקים. החלק הראשון, מלחמת שמד זה משהו רוחני, זה דבר שקיים רק בעם ישראל. יש מלחמה בין תאוות, בין מידות, לדעות, לשכל, שזה קיים באופן כללי. אבל מלחמה בין קדושה לטומאה שייך רק בעם ישראל, זה משהו שמימי. ומריבה עם שר של עשיו זה משהו שמימי, זה שייך רק בעם ישראל. זה החלק הראשון. החלק השני, הניצחון של מלחמת השמד, שזה היה מלחמה בחנוכה, בשונה מפורים, זה היה ניצחון רוחני. וזה טמון בישראל, כי הוא החליף לו את השם, כי הוא ניצח את המלחמה. עד כאן הקשר בין הסיפור של שר של עשיו ויעקב לחנוכה. והסברנו היטב שזה ניצחון על מלחמת שמד. יופי. עכשיו פתחנו בהתחלה והסברנו שהמהות של חנוכה זה שונה מפורים. קבענו קביעה להודות בחנוכה. קבענו יש קביעה של הודיה בחנוכה. עכשיו שימו לב טוב, זה עכשיו חידוש שאני הולך להגיד לכם עכשיו, האמת היא שכתוב לי את זה בסיכומים כבר הרבה שנים, זה כתוב לי במחברת, הרבה שנים, והשנה זה פעם ראשונה שקראתי את המאמר הזה של הפחד יצחק, וראיתי שהוא אומר את הדבר הזה. אז שמחתי מאוד שכיוונתי לדבריו, ותדעו לכם שיש איזשהו משהו בבית יוסף, כתוב בספר המגיד מישרים, זה כתוב הדבר הזה. הבית יוסף עלה פעם איזה משהו חידוש, הוא חידש חידוש, 3 ימים הוא חשב על איזשהו חידוש, חידש אותו. הגיע לבית מדרש, הגיע רק קבוצה שאלה, אמר לה, רבותי, יש לי שאלה, אפשר לשאול שאלה? אמרו לי, כן. שאלת, שאלה, ענו לו את התשובה מיד. מה שלקח לו 3 ימים, ענו מיד. היה לו חלישות הדעת, אומר לי, לקח 3 ימים, מבריחים פה צ'יק צ'ק קודמים, ואיך זה יכול להיות? אמר לו, המלאך, תנוח דעתך, אל תדאג. אתה יודע איך הם הצליחו להגיד את זה מיד? אתה, ברוב שהתאמצת, הצלחת להוריד את זה מהשמיים. ברגע שזה נמצא פה בכדור, כל הצלחת לחדש, אז אני הצלחתי להגיד את הבוט הזה, שהפחד יצחק כבר חידש את החידוש הזה. פיקד בדנק, החידוש הזה הסתובב, יכול להיות ששמעתי את זה איזשהו פעם, זה היה מונח לי בראש. פעם ראשונה שקראתי את זה, שנה היה מונח לי. מה הרעיון? במילה תודה, רמוז 2 מילים. יש 2 מילים שמשורש תודה. הרב אליהו, אני מודה לך שאתה יותר חכם ממני, חד משמעית. אני מודה במציאות, יש מציאות שאתה יותר חכם ממני, אני מודה במציאות. זה סוג אחד של הודעה. או אתה התווכחת איתי ואני חייב לך כסף, אתה אומר, יוסף אתה חייב לי 100 שקל, אני אומר לך, אני לא חייב לך 100 שקל. הלכנו לבית הדין, התווכחנו אני והרב אליהו, ואז בסוף אני קיבלתי איזה פחד, אני אומר, הרב אליהו, אני מודה לך שאני חייב לך. הודעת בעלים, אני מודה במציאות, אני מודה באמת שאני חייב לך, זה סוג אחד של הודעה. ויש במילה הודעה עוד מילה תמונה, תודה רבה. תודה רבה לך הרב אסף, שדאגת לי והסעת אותי מירושלים לבני ברק בנסיעה. תודה רבה לך הרב אסף שאתה מגיע כל שבוע לשיעור. תודה רבה לך הרב איתן שאתה מגיע כל שבוע לשיעור. תודה לכולכם שאתם מגיעים כל שבוע. תודה. אתה אומר לאדם תודה על הכרת הטוב. טוב שאתה אומר לה. הבנתם אותי? למילה תודה יש 2 משמעויות. משמעות אחת, אתה מודה על האמת. אתה מודה על האמת. ועוד משמעות, אני מודה לך על מה שעשית לי. ברור או לא ברור? 2 משמעויות. הרב עידן, בבקשה. 2 משמעויות. עכשיו, תקשיבו טוב. למה שתי המשמעויות האלה קיבלו אותו שורש? הרב מרדכי, אתה שומע? הבנת 2 המשמעויות? תודה והודעה. למה 2 זה מאותו שורש? יש... 3. דיברת על 3. למה 3? אמרת תודה ש3 דברים, 3 סיטואציות דיברת כרגע. לא, אבל יש 2 דברים מרכזיים. יש הכרת הטוב, שאני מודה לך על פעולה שעשית, ויש הודעה על האמת שאני מודה לך על מציאות מסוימת. זה 2 העקרונות. עכשיו, למה 2 זה אותו שורש? כשאדם יש לו איזשהו טבע, שהוא מעדיף לא להזדקק לאחרים, הוא רוצה להיות, תן לי יכולת להסתדר לבד, למה אם אני אזדקק לך, אני אהיה צריך אותך, אני אהיה חייב לך. קשה לאדם להיות נזקק לאחרים, זה עונש. אני חשוב כמת, כי הוא תמיד נזקק לאחרים. זה דבר נורא קשה להיות זקוק לאחרים. דרך אגב, מספרים על אחד מגדולי הרבנים, אסיר תודה, חזק. שמעתם מה הרב אסף אומר? לא חשבתי על זה מעולם. אסיר תודה. אסיר
אסיר איקס. אסיר מלשון שהוא נעול. הוא נעול עם התודה. אסיר תודה. אני חייב, אני כאילו כבול בתוך התודה. התודה זה דבר שהוא בעצם כובל אותך. התודה זה דבר שהוא כובל אותך. למה? כי אתה מחויב לו, אתה בעצם לא מסתדר בכוחות עצמך, אתה לא יכול להיות תלוי בעצמך, אתה חייב להודות במציאות שאחד משני דברים, או בן אדם עזר לך שזה הכרת אותו, אני מודה לך הרב מרדכי שהסעת אותי, או אני מודה לך שאני הזקתי אותך, אז אני מודה במשהו שאני לא תלוי בי עצמי. שניהם זה מאותו שורש, הודעה על האמת והכרת הטוב זה שניהם אותו שורש. ברור או לא ברור? זה שתי השורשים שלו. ודרך אגב, פחד יצחק מסביר שזה כתוב גם במודים, אנחנו אומרים כל יום מודים. 3 פעמים ביום. אנחנו מתפללים. מודים, איך הולך תפילת מודים? מודים אנחנו לך. דרך אגב, הרב אסף, אני אומר לך, הרב אסף, אני מודה לך שאתה חייכן, יש לך, אתה נותן מילים טובות. נכון? זו מילה טובה. ככה אומרים. עכשיו, אני מודה לך שאני חייב לך כסף. שמעתם את ההקשר? כשאני רוצה להודות לך על הכרת הטוב, אני מודה לך כשאני רוצה להודות לך על עובדה, אני מודה לך על. שמעתם? זה הבדל בין תודה להודעה? כן. יש הקשר של מודה לך ולמודה לך על. שמעתם את ההבדל? מודה לך ומודה לך על. עכשיו, במודים יש את שני החלקים. מודים מחולק לשניים. החלק הראשון אומר ככה. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו לעולם ועד, צור חיינו ומגן אישנו, אתה ולדור ודור. נקודה. שמעתם? אנחנו מודים לך, השם יתברך. תודה רבה לך. יש לנו הכרת הטוב. זה ההקשר של הכרת הטוב. אנחנו מודים לך אני מודה לך שהסעת אותי לירושלים. אני מודה לך שאתה חייכן, הקדוש ברוך הוא, אני מודה לך שאתה אלוקינו מגן אישנו, אתה לדור ודור. העלה שנייה, החלק השני זה נודה לך ונספר תהילתך, אנחנו מודים לך על האמת. על מה? על זה שחיינו מסורים בידיך, והנשמותינו פקודותיך. אנחנו מודים לך שהחיים שלנו מסורים בידיך. אנחנו מודים על האמת, הקדוש ברוך הוא בלעדיך, אנחנו לא יכולים. הנשמותינו פקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום אנו. הבנתם? יש פה שני הקשרים, והמודים בזה ברור רק לשתיים. אנחנו בהתחלה מודים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו טובות, וכך אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שאנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא. וזה החידוש שאני חידשתי, וראיתי שרב יצחק קוטנר כותב את זה אבל יש משהו שהוא לא נמצא בשני אלה. אתה מודה לו שהביא לך משהו, זה הלוואה. זה לא נמצא בשני הדברים עכשיו. לא, אם אני מודה לך, אומר לך תודה על הלוואה, זה סוג של הכרת הטוב. אז זה לא נמצא בשני למה? זה הראשון, הכרת הטוב. אני מודה לך שנתת לי. זה השם? כן. זה השם. כן. טוב. עכשיו בוא נחזור לשאלה הראשונה, לנושא הראשון. איך פתחנו את המאמר של רב יצחק קוטנר? יש הבדל בעל הניסים. על הניסים, בפורים מסתיים עם עובדה. בחנוכה הוא לא מסתיים עם עובדה, בחנוכה הוא מסתיים וקבעו 8 ימי חנוכה להודות ולהלל. למה? למה בחנוכה המהות של היום זה הודעה? ופתאום בפורים זה לא המהות של היום, תשובה. חנוכה המהות של החג הייתה מלחמת שמד. המלחמת שמד כשהיא הסתיימה, אז בזמנו בהיסטוריה, כששרו של עשיו רב עם יעקב, איך היא הסתיימה? במה היא הסתיימה? רבותיי, במה הסתיימה מלחמת שמד? הלו, מישהו פה איתי? יעקב עשיו? כן, איך הסתיימה המלחמה? ניצחון. ניצחון, איך הניצחון הזה התבטא? ברכות. שהוא הודה לו על הברכות. זאת אומרת, שרו של עשיו הודה, הוא הודה לו. הוא מודה לו על הברכות, שהברכות באמת שייכות ליעקב ולא לעשיו. בגלל שהניצחון של מלחמת השמד מסתיימת בהודעה, אז המושג של שמד מתקשר להודעה, אנחנו מחזירים עכשיו את ההודעה כלפי שמיים. אחזתם? ככה רבי יצחק קוטנר, אז אנחנו מסבירים את ההודעה כלפי שמיים. כל המהות של מלחמת שמד תמונה בוויכוח הזה של שרו של עשיו עם יעקב אבינו. והוויכוח הסתיים עם הודעה על האמת, הודעה על האמת שהברכות שייכות ליעקב אבינו. אנחנו בחג החנוכה מחזירים את ההודעה הזאת לבורא עולם. אומרים לקדוש ברוך הוא תודה רבה. והתודה הזאת זה בשתי בחינות כמו שאמרנו קודם. תודה רבה לך הקדוש ברוך הוא שאתה כל כך טוב אלינו. ותודה רבה אנחנו מודיעים לך, מודים במציאות שאנחנו תלויים בך ולא יכולים להסתדר בלעדיך. עד כאן מאמרו של רבי יצחק קוטנר. אני אקח עוד 2 דקות בשביל לסכם את המאמר הזה כדי שזה יצא לנו ברור. ואז אנחנו נצא לדברים שאני מוסיף פה. נתחיל ככה, התחלנו בהבדל בתפילה של מודים, בתפילה של על הניסים, סליחה. על הניסים בחנוכה מסתיים בקביעת ימי חנוכה להודות ולהלל, ובפורים מסתיים בעובדה. למה כאן ככה וכאן ככה? תשובה. פורים, חג לא נקבע להודעה. חג, יש עניין להזכיר.
אבל חנוכה, כל מהות החג זה הודעה. למה חג החנוכה זה מהות החג הודעה? אז הבאנו את ההקשר של המאבק בין שרו של עשיו ליעקב, וראינו שזה מעשה אבות סימן לבנים, והדבר הזה מלמד אותנו את כל המאבקים של המלחמות שמד שהיו. והמאבק הסתיים בניצחון של יעקב, הניצחון הייתה הודעה על הברכות. הסברנו שלמילה הודעה יש שני הקשרים, הודעה על האמת והכרת הטוב. ושתיהם הם מאותו יסוד. למה מאותו יסוד? כי שתיהם גורמים לך להיות תלוי במישהו אחר. אני מודה לך. מודה לך זה אומר שלא הסתדרתי בלעדיך. לכן קשה לאנשים להגיד תודה. דרך אגב, הרבה מאוד אנשים קשה להם לומר תודה. זה לא דבר קל. אני יודע, אנחנו עונים תשובות בקו ההלכה, מעל 50% לא עונים תודה. תודה זה ממש מילה קצרה שאפשר לכתוב. תודה. מעל 50% לא עונים תודה. קשה לאנשים להגיד תודה. זה לא כי קשה לכתוב במקלדת. אנשים קשה להם להרגיש נצרכים. זה טבע שהקדוש ברוך הוא ברא בטבע. וכשאתה אומר תודה, אתה בעצם מרגיש נצרך ותלוי בשני. ואותו דבר, הודעה על האמת. וזה שני המושגים והמשמעויות של המילה הודעה, תודה, ושני המשמעויות האלה ישנם בחנוכה. ולמה דווקא בחנוכה? כי חנוכה הייתה פה מלחמת שמד, מלחמה על הקדושה והטומאה. והניצחון של מלחמה על הקדושה והטומאה הסתיים בברכות, בהיסטוריה, בהודעה על הברכות. בהודעה, בחג חנוכה אנחנו מחזירים את זה לבורא עולם. עד כאן מאמרו של הפחד לצחוק. בואו נתקדם עם דברים מבית מדרשנו. חנוכה, יש איזה רב גדול, אני לא אומר את שמו, בגלל שיכול להיות אחר כך אנשים יצפו בשיעור הזה, ואז יפרסמו, אבל הוא תמיד חכם עצום עצום עצום. היה מאוד מאוד קרוב לרב עובדיה. כתב ספרים מאוד מאוד חשובים. גאון עצום. והוא לומד כל חנוכה ליקוטי מוהר"ן. והוא אמר שבחנוכה טוב ללמוד ליקוטי מוהר"ן. למה? אני לא יודע. אז שמעתי את זה לפני הרבה שנים ממנו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אני שמעתי את זה לפני הרבה שנים, ובליקוטי מוהר"ן יש תורה אחת על חנוכה. ליקוטי מוהר"ן זה עובד בתורות. יש תורה על חנוכה. אני אלמד איתכם את מה שכתוב, זו תורה קצרה, אל תדאגו, אני אקריא את זה איתכם ביחד, נלמד ביחד, וננסה להסביר היטב מה כתוב בליקוטי מוהר"ן. אז תראו ככה. בליקוטי מוהר"ן תניאנה, כתוב ככה. ימי חנוכה הם ימי הודאה. תורה ב'. ימי חנוכה הם ימי הודאה. חנוכה, המשמעות שלה זה הודאה. כמו שכתוב, וקבעו 8 ימי חנוכה אלו להודות ולהלל. המטרה של חנוכה זה להודות ולהלל. עכשיו תקשיבו טוב מה כתוב בליקוטי מוהר"ן. הרב אליהו, אתה איתנו? אני מתקן את מה שאתה אומר. אתה יודע שיש איזה מקום שאני מוסר שיעור, ויש איזה מישהו שתוך כדי השיעור משחק בפלאפון, אז אני כל פעם עוקץ אותו, תגיד לי, אתה מסכם את מה שאני אומר? הוא לא מסכם, אבל אתה באמת מסתכל, אשריך, הרב אליהו, אין עליך. איזה זכות יש לי, איזה זכות, ומה זכיתי שאני מגיע ללמוד איתכם פה כל שבוע, איזה כיף, ישתבח שמו לעד. אז אתם שומעים? אז הליקוטי מוהר"ן כותב ככה, ימי חנוכה נקבע להודות ולהלל. עכשיו תקשיבו טוב למילים שהוא אומר פה. וימי הודאה זה בחינת שעשוע עולם הבא. שמעתם? הודאה זה בחינת שעשוע עולם הבא. עוד מעט אנחנו ננסה להסביר. הודאה זה בחינת עולם הבא. יש קשר בין המושג של הודאה לעולם הבא. להודות ולהלל לשמו הגדול יתברך ולהכיר אותו יתברך. שימו לב, להודות ולהלל לשמו יתברך ולהכיר אותו יתברך. עכשיו, למה זה שעשוע עולם הבא? שעל ידי זה סמוכים וקרובים אליו יתברך. איך? על ידי תודה והודאה, אנחנו סמוכים וקרובים אליו יתברך. איך התודה מקרבת אותי לקדוש ברוך הוא? תשובה. כי כל מה שיודעים ומכירים אותו יתברך ביותר, סמוכים אליו ביותר. כל מה שאתה מכיר יותר את הקדוש ברוך הוא, אתה יותר סמוך אליו. שמעתם מה כתוב עד כאן? חנוכה זה להודות ולהלל, בחינת תודה והודאה, תכף נקרא את המילים האלה, וזה שעשוע עולם הבא. למה זה שעשוע עולם הבא? כי כל מה שאתה מודה לקדוש ברוך הוא יותר, אתה יותר מכיר את הקדוש ברוך הוא, יותר מכיר, יותר קרוב. עכשיו הוא מוסיף פה משפט שאנחנו כולנו מכירים, כי כל הקורבנות בטלים חוץ מקורבן תודה. שלא יישאר לעתיד לבוא, רק בחינת תודה והודאה. להודות ולהלל ולדעת אותו יתברך, כמו שכתוב, כי מלאה הארץ דעה את השם, כמים לעם מכסים, שזה כל שעשוע עולם הבא. עד כאן דברי הליקוטי מוהר"ן. זאת אומרת, הליקוטי מוהר"ן אומר שיש מושג של תודה, ויש מושג של הודאה, וזה הבחינה של עולם הבא. למה? כי כל מה שאתה מודה יותר, אתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. אז יש פה שני פירושים, במחברת שלי רשום שני פירושים להסבר הזה. פירוש הראשון, רבותיי, בשביל מה באנו לעולם הזה, אתם יודעים? מה באנו לפה? חוץ מלבוא לשיעור ביום רביעי, 7:30, בשביל איזה עוד סיבה באנו לעולם? מה הסיבה העיקרית? היית צריך לעצור. הרב אליהו אמר טוב, אבל אני תמיד אוהב, למה באנו לעולם? ליהנות! קודם כל ככה. ליהנות. הרב דורון, למה באנו לעולם? אבישי, מה המטרה שלשמה באנו לעולם? אבישי, תגיד לי. למה באנו לעולם?
לכבד את האבא הצדיק שלך, נכון. חשוב מאוד. להגדיל שמו יתברך. להגדיל שמו יתברך. בשביל מה באנו לעולם? כתוב במסיעת ישרים שבאנו לעולם כדי ליהנות. זהו, בשביל זה באנו לעולם. איזה סוג הונאה? לא לאכול פלאפל. לאכול פלאפל צריך לפעמים. אבל איך אמרת הרב אליהו? ליהנות, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. איך תגיד את המשפט? ליהנות, להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. ככה מסיעת ישרים אומרת, זאת אומרת, יש עניין ליהנות. מה זה ההנאה האמיתית? קרבת השם. איך מייצרים את זה? המטרה זה לגלות כבוד יתברך, כמו שדיברנו הרבה פעמים, על דברי הרמח"ל המפורסמים, שזה המטרה של גידול כבוד שכינה, אנחנו בדרך כלל מדברים על זה קרוב לחגים, לראש השנה. אוקיי, אז האדם נברא כדי ליהנות מהקרבה לקדוש ברוך הוא. בשביל זה באנו לעולם. המטרה של העולם זה להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהיות קרובים אליו. עכשיו, המקום שהכי קרובים לקדוש ברוך הוא זה עולם הבא, אבל פה אנחנו גם כן מנסים לעשות את זה. יופי. לכן שעשוע עולם הבא זה הודעה. כל המטרה של העולם הבא זה הודעה. מה זה הודעה? הודעה כמו שאמרנו קודם. אתה מכיר את הקדוש ברוך הוא. אתה מבין שאתה תלוי בקדוש ברוך הוא. כשאתה אומר לקדוש ברוך הוא תודה, אתה מודה לו, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה שאתה נותן לי את החיים הכי יפים בעולם. זה סוג תודה אחד. הקדוש ברוך הוא, אני מודה ויודע שבלעדיך לא הייתי מסתדר. אז זה גורם לך תלות מוחלטת בקדוש ברוך הוא. תלות מוחלטת בקדוש ברוך הוא. לפעמים אנשים לא רוצים טובות כי אתה תהיה חייב לו תודה טובה. דרך אגב, התחלתי להגיד את זה קודם, נראה לי שלא סיימתי. זה פעם אחד מגדולי הרבנים, שזה אחד התלמידים שלו, היה לו אולם שמחות. הוא היה צריך לחתן את הבת שלו. התלמיד הזה אמר לו, עליי, חתונה עליי קומפלט. אמר לו, לא. הוא אמר לו, הכי יקר זה לקבל בחינם. הכי זול זה לשלם כסף, שמעתם? הכי יקר זה לקבל בחינם, הכי זול זה לשלם כסף. כשאתה מקבל משהו בחינם, אתה צריך לשלם את זה הכי יקר אחר כך. רבותיי, זה לכן אנשים קשה להם להגיד תודה. אנשים קשה להם להודות בתלות שלהם באחרים. למה? כי אתה מרגיש אסיר תודה, כמו שהרב אסף אמר קודם. אסיר, אתה נקבע לתודה, אתה מרגיש שאתה לא יכול להסתדר בכוחות עצמך, אתה חייב את השני. אתה לא יכול להסתדר בלי השני. קשה מאוד, לכן אנשים קשה להם לפרגן, קשה להם. זה מידה קשה, זה טבע שהקדוש ברוך הוא טבע, צריכים להתגבר עליו. כמה שאתה יותר מודה לקדוש ברוך הוא, אתה מראה את התלות שלך בקדוש ברוך הוא, אתה יותר מזדקק, הרב עידן, אתה איתנו? אתה מזדקק לקדוש ברוך הוא, אתה מראה את התלות שלך בקדוש ברוך הוא, אתה מראה את התלות שלך בקדוש ברוך הוא, נהדר, זה מראה שאתה יותר צריך את הקדוש ברוך הוא, יותר תלוי בקדוש ברוך הוא, אתה מבין לי, יותר קרוב אליו. כמה שאתה יותר, מי הכי קשור לאמא שלו? התינוק הכי קטן, כי הוא הכי צריך את אמא שלו. כמה שאתה יותר צריך את הקדוש ברוך הוא, כמה שאתה יותר מבין שאתה צריך את הקדוש ברוך הוא, אתה יותר קשור אליו. וזה שעשוע עולם, אבל לכן חג החנוכה זה בחינת, ומה זה תודה והודאה? כתוב בליקוטי מוהר"ן. מה שכתוב בפחד יצחק, הרב הוטנר, הליקוטי מוהר"ן רמז את זה, תודה והודאה. תודה זה הכרת הטוב, והודאה זה הודאה על האמת. שני הדברים האלה, הם מקרבים אותך לקשר עם הקדוש ברוך הוא, וזה שעשוע עולם הבא, כי שעשוע עולם הבא זה קרבת השם, וקרבת השם זה כמה שאנחנו יותר קרובים לקדוש ברוך הוא, כמה שאנחנו יותר מבינים ואנחנו תלויים בקדוש ברוך הוא. עד כאן נושא נוסף. עוד נושא. הודאה המשכת השפע. פעם שמעתם על המושג הזה? הודאה המשכת השפע? רבו ישראל, שמעתם על זה פעם? כן. מה שמעתם, רב דורון, מה שמעת? אני לא רק שמעתי, אני רואה את זה כל יום במראה של אשתי. ההודעה כדי לקבל עוד שפע. כן, אז זה כתוב בספרי החסידות, שהודאה ממשיכה שפע. אתה אומר תודה לקדוש ברוך הוא, הוא יביא לך עוד. יש בזה קצת שיבושים, יש בזה שיבושים שאנשים חושבים שצריכים להגיד תודה גם על דברים רעים. זה לא מדויק בכלל. דברים רעים אומרים דיין האמת. על דברים טובים אומרים הטוב האמיתי. רק צריכים באותות אמונה שהכל מת הקדוש ברוך הוא להגיד גם הטוב האמיתי וגם דיין האמת. אבל אתה לא אומר תודה על דבר רע שקרה. דבר רע שקרה, אתה אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני יודע שאתה דיין אמת. שאתה עשית את זה. באותו רמה שאתה יודע שהקדוש ברוך הוא עשה את הטובה. יש להודות. כן, יפה. חזק, הרב אסף חזק. חזק, שאומר, חזק, רבותיי, חזק, הרב אסף אמר פה משהו טוב. הוא אומר, זה ההבדל בין תודה, הכרת הטוב, להודעה על מציאות. כשקורה משהו טוב, אתה עושה הכרת הטוב. כשקורה משהו רע, לא עלינו ולא עליכם, אתה מודה במציאות שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, ואתה מבין שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, ואתה מבין שזה לטובתך, אבל אתה לא מבין למה זה טוב. זה דיין האמת, זה משהו אחר. זה דיין האמת, למה? זה מצלצל יותר נחמד. טוב. יש כאילו שמודה כן, לתורה, כן. אבל הוא לא מודה על הרע. הוא מודה במציאות, אבל הוא לא אומר תודה על הרע. מברכים על הרע דיין האמת. אוקיי. כן, אז זה כתוב בספרים, שהודאה זה המשכת השפע. זה כתוב בספרי החסידות, תכף נראה לזה מקורות יותר קדומים.
וההסבר שמקובל לומר, ידוע בעולם, תקשיב, הרב איתן, תשמע, תודה רבה לך. אתה פעם הבאת לי שואב אבק, זוכר פעם הבאת לי תודה רבה שואב אבק? אני אומר לך תודה רבה, הבאת לי שואב אבק וזה. אתה כל כך נהנה, אתה אומר, תשמע, מה אתה הבאתי לך שואב אבק, זה קטן עליי, זה משהו, בוא אני אגיד לך מה אני יכול להביא לך. זאת אומרת, אדם שיש לו יכולות, ואתה אומר לו תודה רבה על משהו קטן שהוא עשה, הוא אומר, מה, על זה אתה אומר לי תודה? אני יכול הרבה יותר להביא לך. כי יכול הקדוש ברוך הוא גם אותו דבר. לא הקדוש ברוך הוא, תודה רבה שהבאת לי 100 שקל מתנה. מה, אתה 100 שקל בשבילי, זה אני, כל העולם שלי, כל הכסף שיש בעולם שייך לי, זה קטן, אני אראה לך מה אני יכול לעשות, הרבה יותר מזה. זה הפשטות של ההסבר של תודה המשכת השפע. ועכשיו אנחנו נראה שהמושג הזה של תודה המשכת השפע, זה לא, זה כבר קדום מאוד מדוד המלך ומאליהו הנביא. רבותיי, שמעתם? אליהו הנביא עוד פעם, אליהו הנביא מככב פה. רבותיי, מדוד המלך ומאליהו הנביא. דוד המלך אומר בתהילים, בפרק י"ח, פסוק ד', מעולה לקרא השם, ומן אויבה ייוושע. מה הכוונה? מה פירוש של הפסוק הזה? מעולה לקרא השם, ומן אויבה ייוושע. אז התרגום אומר ככה, התרגום על התהילים אומר, אמר דוד בתושבחתא ענה מצלי קדם השם, בתפילות אני מתבלל. תפילות זה תושבחתא זה שבחים. אז זה שבחים, הודעות אני אומר לקדוש ברוך הוא, ומן בעלי דבבי פריק יתי, ומן הבעלי מריבה שלי הוא משחרר אותי. זאת אומרת, מעולה לקרא השם, אני אמרתי לקדוש ברוך הוא תודה, והוא הציל אותי מהאויבים שלי. זה אומר תודה, המשכת השפע. אני אומר לקדוש ברוך הוא תודה, הוא מציל אותי מהאויבים שלי. אותו דבר כתוב גם בתנא דבי אליהו. כתוב, לפיכך הייתי אומר חייב אדם שיברך וישבח ויפאר ויגדל ויקדש את שמו יתברך. וכל המתפלל ונותן הודעה על הקלות, כאילו התפלל ונתן הודעה על החמורות. אז זה משפט שצריכים להבין אותו. וכל המתפלל, וכל המתפלל ונותן הודעה על הקלות, כאילו התפלל ונתן הודעה על החמורות. שנאמר, מבינים זה פסוק, על זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, על זאת התפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אז המפרש מפרש את התנא דבי אליהו, זה תנא. זה זמן התנאים, נאמר המדרש הזה. זה מדרש תנאים, אמוראים, רבנן, לא יודע, אבל זה, צריך להסביר את זה. אז ישועת יעקב מסביר שהוא מתכוון שכשהוא הודע על הקלות, הוא הודע על הקלות, אליהו אומר, הקדוש ברוך הוא הציל אותו מן החמורות. זאת אומרת, אתה מודע על דברים, הקדוש ברוך הוא מציל אותך משאר הדברים. יש איזה סיפור שאני תמיד מספר אותו, היה או לא היה, אבל זה סיפור מדהים. הייתה איזה סבתא אחת שלקחה את כל הנכדים נסיעה לרבי שמעון. והיה נסיעה באוטובוס, נסיעה ארוכה. והגיעו לציון, אמרו להם, הסבתא אמרה, נכדים, שעתיים, אנחנו נפגשים בכניסה, צריכים לחזור, נסיעה ארוכה, חזור, אין זמן. כל אחד יתפעל מה שהוא רוצה, לא כל יום מגיעים לרבי שמעון. נסיעה, באמת הרבה זמן תצא רבי שמעון, מתגעגע. מלחמה בצפון לא עושה טוב בשביל זה. קשה לנסוע עכשיו. רבי שמעון, לא כל יום מגיעים, צריך להתפלל, תפללו טוב. טוב. חוזרים, עולים לאוטובוס, סבתא אומרת, אבישי, על מה התפללת? התפללתי שאבא שלי יהיה צדיק. התפללתי שאמא תהיה שמחה. התפללתי שאני אהיה צדיק. דניאל, על מה התפללת? שאני אהיה תלמיד חכם. הרב מרדכי, על מה התפללת? כל אחד מתפלל על משהו. אמרו לסבתא, אבל על מה? תתפללת. היא אומרת, אני אומר לכם את האמת, אני התחלתי קודם כל להגיד תודה השם יתברך, כי הרגשתי קרבת השם אצל רבי שמעון. ונמשכתי שעתיים, באתי להתחיל להתפלל ונגמר הזמן. לא הספקתי, רק אמרתי כל הזמן תודה להשם. שמעתם? תודה להשם יתברך. היא לא הספיקה להתפלל עדיין לרוב שהיא אמרה תודה רבה על השם יתברך. אז עד כאן היה שתי הנושאים הנוספים שהוספנו. הוספנו את תודה, הוספנו את העניין הזה של תודה והודאה, שההודאה והתודה זה קרבה לקדוש ברוך הוא, והסברנו את העניין של הודאה של המשכת השפע. למה ההודאה זה המשכת השפע, ואיך הדבר הזה עובד ואת המקורות. עכשיו דבר נוסף, זה פעם אספתי את זה לפני הרבה שנים, אם יש לכם עוד מקורות אני אשמח. יש כמה פעמים שדוד המלך משכנע את הקדוש ברוך הוא שלא יהרוג אותו, כי אם הוא יחיה הוא יגיד תודה לקדוש ברוך הוא. הבנתם? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה כביכול להרוג אותי, לא כדאי לך. למה אם תהרוג אותי אני לא אגיד לך תודה רבה? זאת אומרת, הוא יכל להגיד לקדוש ברוך הוא, אל תהרוג אותי, כי אם תהרוג אותי, אני לא אלמד תורה. אם תהרוג אותי, אני לא אעשה זיכוי הרבים. אם תהרוג אותי, אני לא אשמור שבת. אם תהרוג אותי, אני לא יכול לקיים מצוות ברית מילה. אם תהרוג אותי, אני לא יכול להשכין שלום בין איש לאשתו, לא. דוד המלך משכנע את הקדוש ברוך הוא, אל תהרוג אותי. אם תהרוג אותי, אני לא יכול להגיד לך תודה. זאת אומרת, תודה, אדם שאומר תודה, זה משכנע את הקדוש ברוך הוא להשאיר אותך בחיים.
מאיפה המצאתי את זה? אז הנה יש לי 4 מקורות בתהילים. מקור אחד, אנחנו אומרים, כולם מכירים את כל המקורות, אל תדאגו רבותיי. מה ביצע בדמי ברדתי את שחת? אנחנו רואים את זה כל בוקר. היותך עפר יגיד עמיתך? מה אתה אומר? זה בתהילים בפרק ל' מזמור שיר חנוכת הבית. הוא אומר, מה ביצע בדמי ברדתי את שחת? מה תרוויח מזה שאני ארד אל שחת? ירד אל שחת זה למות. מה, היותך עפר יגיד עמיתך? מישהו יגיד לך תודה? מישהו יגיד לך תודה? היודך. מישהו יגיד לך תודה? לא. אז אל תהרוג אותי. כך אומר דוד המלך הקדוש ברוך הוא. הלאה. בפרק ו' כתוב, זה גם אנחנו אומרים, כי אין במוות זכרך, בשאול מי יודע לך. אין במוות זכרך, במוות מי יוכל להזכיר לך, בשאול בגיהנם מי יודע לך. אז עוד פעם הוא אומר, לא כדאי שאני אמות דוד המלך, כי אם כן יגיד לך תודה. עוד דבר, אומר ביעלה, בפרק קט"ו, לא המתים יהללויה. דבר אחרון שאני יודע, אולי יש עוד דברים, לא אמות כי אחיה, ואספר מעשיה. כדאי לא אמות ואני אחיה, אל תהרוג אותי מה זה אני אחיה, כי אז מה אני אוכל לעשות כשאני אחיה? יעשה שטייגן. הוא לא אומר ככה. הוא אומר, ואספר מעשיה, אני אספר את הטובות של הקדוש ברוך הוא. אז זה סיכומת של דברים לעניין הזה של הודעה בחג החנוכה. התחלנו עם המאמר של רבי יצחק קוטנר, וראינו שהדבר העיקרי בחנוכה, מהות של חג החנוכה, נקבע הרב עידן על הודעה לקדוש ברוך הוא. וראינו שהוא ייסד לנו יסוד שיש 2 סוגי הודעה, להודות על האמת ולהודות הכרת הטוב. וראינו ששניהם מאותו שורש, כי אדם קשה לו להזדקק לאחרים, קשה לו להכיר בזה שאחרים עושים לו טובה, כי אדם רוצה להיות סמוך על שולחנו. ושתי הדברים האלה נקבע בחג החנוכה. ואז ראינו את הליקוטי מוהר"ן, שיש בחינת תודה והודעה, וזה בחינת שעשוע עולם הבא, כי שעשוע עולם הבא זה ליהנות מזיו השם. והעולם הזה זה גם כן אמור ליהנות מזיו השם. איך נהנים מזיו השם? כמה שיותר קרובים אליו. איך נהיים קרובים אליו? כמה שיותר מודים לו. למה? כי ההודעה זה תלות, ההודעה זה מראה על תלות. אחר כך ראינו את ההודעה שזה המשכת השפע, הסברנו למה זה המשכת השפע, הקדוש ברוך הוא אומר, מה דבר כזה אתה אומר תודה, אני יכול להביא לך הרבה יותר. וראינו לזה מקורות מדוד המלך בתהילים, מעולה לקרא השם, ומתנת ואליהו. ואז ראינו את הסיבות שהעניין של להודות לקדוש ברוך הוא זה מספיק סיבה לחיות, שנזכה בעזרת השם להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטובות שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. עד כאן, אתה יכול לעצור את זה.